טוב, 35 דקות, בוא נתחיל, ואני מקווה שעוד אנשים יצטרפו בכמה דקות הקרובות. שלום לכולם, אני מריה זקורדייב, ברוכים הבאים לגלובל היברי וובינר. אני רואה פה מלא שמות שאני לא מכירה, זה מגניב, עוד שמישהו בדיוק עכשיו ברח. יהיה בסוף, יהיה הקלטה, אז כל החברים שלכם שלא הגיעו, אתם תוכלו לשלוח לינק. וטוב, עידן, אתה מוכן להתחיל? כן. יש לנו היום הרצאה מגניבה ל-BI, לשם שינוי, הרוב הפעמים יש לנו הרצאות ל-DBA. אז בבקשה. טוב, אז שלום לכולם. רואים את המסך שלי? כן. מריה? כן, רואים. אחלה. אז טוב, הבנתי שרוב הקהילה פה זה DBAs, אז רק כדי להבין מי נמצא, עשינו לכם פה איזושהי שאלה, זה מופיע לכם למטה איפה שהפולס, בעצם שתבחרו אחת מהאופציות, מה התפקיד שרשום שם שהכי מתאים למה שאתם עושים בחיים, כדי שאני אבין לאן, לאן לכוון את הסשן. ואנחנו בינתיים נתחיל. טוב, אז אנחנו נדבר היום על מדוחות לדשבורדים, או Power BI. Power BI זה בעצם, מבחינת מייקרוסופט, זה מתאר בעצם שני סוגים של דברים. אחד זה בעצם שם כולל לכל הכלים החדשים שנוספו לסביבת אקסל, החל מאקסל 2013 או אקסל 2010, תלוי איזה מהכלים. והשימוש השני בשם הזה זה בעצם לתשתית הענן, תשתית ה-BI בענן של מייקרוסופט. אנחנו נדבר על כל זה היום. לפני שנתחיל באג'נדה, אני רק אגרה לכם את העין עם כמה דשבורדים שבנינו, וכמה שזה נראה מוזר, זה הכל בוצע באקסל. זה למשל איזשהו ניתוח של חברה גרמנית להשכרת אופניים בברלין, ניתן לבחור פה איזושהי תחנה ולקבל ניתוחים של כמות הכניסות והיציאות על פני שעות היום, ניתן לקחת מספר מסוים של שתי תחנות, הסגולה והירוקה, ולהשוות ביניהם לאורך היום, או למשל איזשהו דשבורד כזה שבכלל לא נראה אקסלי, משתמש באובייקט שנקרא PowerView שתכף נדבר עליו, שבעצם יש בו, הדשבורד הוא אינטראקטיבי, שנוגעים באחד הגרפים, אז שאר הגרפים מושפעים מזה, ניתן לקחת אחד הגרפים ולהגדיל אותו, ניתן בדאבל קליק לעשות drill down ממרכז, מרחב מרכז לסניף תל אביב, ובסניף תל אביב גם דאבל קליק לתוך ממש האנשים, ולדעת מי הכי חזק במכירת אוזניות על ידי לחיצה על הלג'נד. יש גם תצוגה של נתונים על מפה, כמו למשל הדבר הזה שאתם רואים פה עכשיו, ועוד הרבה הרבה דברים נחמדים. אבל בואו נצלול, אני בעצם אעשה סקירה על כל הכלים שהשתמשנו בהם כדי לבנות את הדשבורדים האלה, ואיך בעצם אתם יכולים מחר בבוקר להתחיל להשתמש בהם. אז קודם כמה מילים על אקסל, אין פה הרבה אקסל סופר יוזר, זומכם DBAs, אבל לפני זה אני אסביר קצת על מה אני אדבר. דבר ראשון, נדבר על התפתחות האקסל לאורך השנים, ובעצם הצעד הענק שאקסל עשה לכיוון ה-BI בגרסה האחרונה, ב-2013, ואחר כך ממש נסרוק את כל המרכיבים של Power BI, אחד-אחד, נסביר איך משתמשים בהם, ואיך ניתן כמה לינקים שימושיים לאיך להתחיל עם זה מחר בבוקר. בעצם הדבר הראשון זה אקסל. אקסל קיים פה כבר 20 שנה או קצת פחות. הגרסה הרצינית הראשונה הייתה אקסל 97 עד 2003. השינוי העיקרי בגרסה הזאת לעומת גרסאות קודמות היה VBA ועוד כמה גרסאות. ב-2007 מייקרוסופט עשו שינוי מאוד מאוד רציני והפכו בעצם את כל הקובץ אקסל מקובץ בינארי לקובץ שהוא במבנה XML. והוסיפו את הריבון היפה הזה שאתם גם רואים פה. ב-2010 בעצם הוסיפו תמיכה ב-64-ביט, עוד כל מיני עזרים גרפיים, שיפרו קצת את המנוע של הגרפים, הוסיפו סלייסרים, ותמיכה במולטי-טרדד קלקוליישנס בכמה ליבות.
אבל באקסל 2013 בעצם קרו כל כך הרבה דברים חדשים שבעצם נותנים נוקאוט לכל הגרסאות הקודמות. פאוור פיבוט, פאוור קווירי, פאוור מאפ ופאוור ויו, ה-4 P's, שזה בעצם המהפכה, ואנחנו נזכור אותם פה ונראה איך עובדים איתם. אז מה זה בעצם Power BI? המרכיבים של Power BI בעצם סט של כלים שמאפשר לנו לבנות פתרון BI, פתרון Business Intelligence מ-0, בעזרת אקסל, אקסל בלבד, באמצעות מספר רכיבים. הרכיב הראשון שאנחנו משתמשים בו בעצם למה שנקרא ETL ו-Data Enrichment, הוא רכיב שנקרא Power Query. נרחיב עליו את הדיבור, בעצם משתמשים בו כדי לטעון את הנתונים, לעשות עליהם מסאז'ים, מי שמגיע מעולם ה-DBA, אז המקביל של SSIS, אבל יש לו קצת, היכולות שלו קצת יותר חלשות, אבל הוא עדיין כלי רב עוצמה. אחר כך אנחנו בעצם, אחרי שטענו את הנתונים ממקורות שונים, אנחנו בעצם בונים את הדאטה מודל, שזה בעצם ממש בונים קובייה שהיא אמבדד לאקסל, שניתן לבנות עליה מודלים של BI, תכף נדבר על זה גם. בנושא הדאטה ויזואליזיישן, יש לנו קודם כל את הרכיבים הקיימים של אקסל, שראיתם חלק מהם בדוגמאות, נראה תכף בהמשך, זה גרפים, זה פיבוטים, זה סלייסרים, טיימליינס, קונדישנל פורמטים, כל מיני דברים כאלה שבעצם מאפשרים לנו לבנות דשבורדים יפים לניתוח הנתונים שלנו. ועוד שני רכיבים חדשים בנושא של Data Visualization, הראשון זה Power View והשני זה Power Map, שגם עליהם ניתן את הדיבור, ואחרי שהמודל שלי מוכן ויפה ומנתח את הנתונים בצורה אוטומטית ממולטיפל סורסס, יש לי אפשרות באמצעות Power BI לפבלש אותו ובעצם להלביש עליו נושא של הרשאות, של רפרוש אוטומטי, של צריכה מהווב, מהבראוזר ואפילו מהמובייל. אז נתחיל בפאור קווירי. פאור קווירי זה בעצם תוסף חינמי של מייקרוסופט שמתאים לאקסל גרסאות 2010 ו-2003. דרך אגב, בסוף של ההרצאה אני אעשה סדר איזה גרסה של אקסל נדרשת לכל אחד מהכלים. אז פאור קווירי ניתן לעבוד איתו גם באקסל 2010 וגם באקסל 2013, למרות שב-2010 יש לו כמה מגבלות. ניתן בעצם באמצעותו לייבא נתונים ממספר רב של מקורות, לבצע פעולות של דאטה משאפ וטרנספורמציות על דאטה, תכף נראה דוגמאות, ויש לו מאחורי הקלעים שפה מאוד מאוד עוצמתית, query language שנקראת M, שהיא שפה שניתן באמצעותה באמת לעשות מסאז' לדאטה בצורה מהירה. בואו נצלול רגע לדוגמה. לאחר שהתקנתי את הפאור קווירי, הוא הופיע לי פה בריבון, ואני רואה שאני יכול בעצם למשוך פה נתונים מכל מיני מקורות. הדברים ה-obvious זה SQL Server, Access Database, אבל יש לנו פה גם עוד כמה טכנולוגיות דאטאבייס הרבה פחות מוכרות, כמו DB2 ופוסטגרה וסייבס וטרדאטה. ואגב, הוא תומך בעוד הרבה אחרים, פשוט... מה עם הדופ? הוא יודע להתחבר להדופ? זה טרנד מאוד חזק עכשיו. יש פה? בהחלט, בהחלט. אז נזכור את זה רגע ונגיע גם להדופ. הסורס הראשון, שהוא סורס מאוד מעניין, נקרא Online Search. אני לוחץ עליו, אז יש לי פה ממש בצד ימין שורה כזאת של מנוע חיפוש שמחוברת לבינג. ואני יכול לעשות פה ממש חיפוש של דאטה, למשל אני רוצה נתונים על World Cup Games, אז אני מקבל תוצאות, אני מקבל את התוצאות כבר בפורמט של טבלה, אני יכול בלחיצת כפתור לייבא את הטבלה הזאת לתוך האקסל, ולא רק זה, אני גם מאותו רגע שעשיתי את זה, החיבור בין האקסל לבין אותו סורס חיצוני, שבמקרה הזה נמצא בגיימסטופ, הוא יהיה חי לנצח, כל פעם שאני אעשה דאטה ריפרש, הוא יתרענן מהווב. הנה במקרה הזה אנחנו נעביר את זה רגע צד. במקרה הזה אנחנו רואים נתונים של מניה של חברת גיימסטופ, לא כל כך קשור למה שחיפשנו, אבל אתם רואים איך ממש אפשר לטעון את הנתונים, זה בנושא של אונליין סרצ'. ניתן מהווב, ממש מלינק מסוים,
לטעון נתונים ישירות מהאינטרנט. זה בעצם מחליף את מה שפעם היה ה-Web Query של אקסל, מי שמכיר, שהוא היה מאוד מסורבל והיה פותח לך כאלה, והיית צריך לזהות טבלאות HTML. המנוע הזה הרבה הרבה יותר חזק ויכול לעשות, לטעון נתונים ממקורות שונים. בנושא של קבצים הוא מן הסתם יודע לטעון נתונים מאקסל, מ-CSV, אבל גם מ-XML ומקבצי טקסט ומתיקייה. זאת אומרת, ניתן ממש לטעון נתונים מתיקייה ולאחד מספר קבצים שיש להם מבנה דומה. דאטאבייס כבר עברנו, וב-Other Sources יש פה כל מיני דברים מעניינים, או Data Feed, מי שמכיר, SharePoint List, אדופ, לגבי השאלה שלך מריה, ניתן להתחבר גם לאדופ פייל סיסטם וגם ל-HD Insight, זאת אומרת ממש להתחבר לאיזשהו פתרון של ביג דאטה ולעשות פה אנליזות, וגם לעוד כל מיני דברים של אג'ור, ל-Active Directory, ל-Microsoft Exchange, לפייסבוק, יש לנו פוסט באתר שלנו על חיבור לפייסבוק, אפשר למשוך כמה לייקים אנשים עושים לך, או לאיזה דף יש לך הכי הרבה חברים שעשו לייק לדף הזה, כל מיני דברים כאלה. ובלנק קווירי שניתן ממש לכתוב סקריפט בעצמנו. אנחנו ניקח, נעשה איזושהי דוגמה, נטען נתונים מ-Access Database של קונטוסו ריטייל, מי שמכיר, זה איזשהו פרויקט דוגמה של מייקרוסופט. אז אני ממש הולך, עושה בראוז, מחפש את המקור הנתונים שלי, ומופיע לי פה בצד ימין. דרך אגב, גם אם תטענו נתונים מ-SQL Server, אתם תקבלו בצד איזשהו בראוזר כזה שמראה לכם את כל האובייקטים שניתן למשוך מהם נתונים, גם טבלאות, גם views. אגב, הוא גם יודע להריץ store procedures. במקרה הזה אני אקח את טבלת הפאק, טבלת המחירות של קונטוסו. אני לוחץ עליה דאבל קליק ונפתח לי חלון ה-Power Query Editor. עכשיו, יש פה כמה דברים מאוד מעניינים בחלון הזה. דבר ראשון, אתם רואים, אני מקבל איזשהו preview של הדאטה. יש פה המון המון רשומות, תכף אתם תראו כמה אנשים מכירים את המגבלות של אקסל, מיליון רשומות, אז תשכחו מהמגבלות האלה. הכלים שאנחנו מתעסקים בהם היום יודעים למשוך עשרות ומאות מיליונים של רשומות, ואנחנו ממש נראה תכף דוגמה לזה. אז אני רואה פה את הנתונים של המחירות של קונטוסו, אני רואה כל מיני foreign keys פה ל-channel, ל-store, ל-product, וכל מיני נתונים על עלות היחידה וכו'. כמה דברים מעניינים שניתן לעשות ב-Power Query בלי לדעת תכנות, זאת אומרת זה בשביל Excel Super Users שבינינו. לדוגמה, עמודת התאריך, אני יכול לראות פה שהיא מסוג daytime, אבל השעה לא מעניינת אותי, אז אני יכול לעשות לה, בשנייה להפוך אותה לדייט. ותשימו לב מה קרה פה בעצם. בצד ימין יש לי פה את כל הסטפים שבוצעו עד עכשיו על הדבר הזה. זאת אומרת, כל טרנספורמציה שאני מבצע, אם זה הוספת עמודה, הורדת עמודה, עמודה מחושבת, גרופינג, סורטינג, פיבוטינג, כל הדברים האלה אפשר לעשות פה בתוך Power Query, עוד לפני שטענתי למודל, לעשות הכנה לדאטה לפני, אני רואה את כל השלבים שבוצעו. השלב הראשון היה בעצם להתחבר לקונטוסו ריטייל ולראות את מבנה הטבלאות, השלב השני הוא השלב בו בחרתי את טבלת ה-Fact Sales, והשלב השלישי הוא השלב בו עשיתי טרנספורמציה לאחת העמודות, לעמודה בשם Date Key, הפכתי אותה ל-Type Date. זהו, עכשיו יש לי פה עוד כל מיני דברים שאני יכול לעשות, למשל, בוא נגיד חוץ מהפרודקט שאני רוצה אותו להמשך, כל אלה לא מעניינים אותי, אני עושה Remove Columns, אהבתי אותם, גם העמודות האלה של ETL, Load ID, וזה לא מעניין אותי, נוריד אותם גם. עכשיו, בוא נגיד שאני רוצה, אני רוצה לעשות פה איזושהי עמודה שמחשבת את את הרווח שלי. יש לי פה את ה-Sales Amount, ויש לי פה את ה-Total Cost, ואני רוצה לדעת את הרווח. אז אני הולך פה ל-Add Columns למעלה. מייקרוסופט, דרך אגב, כל הזמן, Power Query פעם בחודש יוצאת גרסה, מייקרוסופט משקיעים בזה המון. כל הזמן מוסיפים עוד פיצ'רים לריבון, כי באמת הכלי הזה הוא לא נבנה ל-DBAs, הוא לא נבנה ל-BI Professional, אז הוא נבנה בדיוק ל-Excel Super Users ולאנליסטים, שידעו לעשות Data Mesh בצורה פשוטה ומהירה. אז אני הולך פה ל-Add Column, Add Custom Column,
ויש פה ממש, אני יכול לכתוב בשפה שנקראת M, אני אקרא לזה נגיד Profit, ואני ממש עושה double click על Sales Amount, פחות, Total Cost, אוקיי, ונוספה לי פה עמודה מחושבת שמחשבת לי את הפרופיט. ואני בוחר שהטייפ שלה יהיה דצימל, שאני יכול לעשות עליה אחר כך חישובים, וכמובן הכל נשמר פה בצד. עכשיו עוד דבר מעניין, אני יכול לעשות count rows, אני לוחץ פה על count rows, הוא סופר לי את כמות השורות, שימו לב למספר הזה, 2.2 מיליון רשומות, את זה בחיים לא היינו יכולים לדחוף לתוך אקסל, נכון? וזה ממש מה שאנחנו הולכים לעשות עוד רגע. ברגע שהכל מוכן, אני הולך פה ל-close and load, יש לי שתי אפשרויות כשאני טוען נתונים, אחת, אני יכול לטעון את זה לטבלה, אבל זה מן הסתם לא יעבוד לי, כי יש לי 2.2 מיליון רשומות, ובאקסל אפשר רק מיליון, והדבר השני, אני יכול בעצם להוסיף את זה לאקסל דאטה מודל, שזה הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו. אני לוחץ load, ואני רואה פה בצד ימין, מופיע לי פה איזשהו progress כזה, שמתחיל לטחון שורות, ולכווץ את המודל, לטעון אותו לתוך הדאטה מודל. בזמן שזה עושה את זה, יש לו 2.2 מיליון רשומות, אני אחזור רגע למצגת, ואנחנו נדבר על ה... תכף נחזור גם לפאור קווירי, בואו נגיד מילה על האקסל דאטה מודל, שהוא בעצם פאור פיבוט. באקסל 2010 בעצם מייקרוסופט הוציאו תוסף חינמי שנקרא פאור פיבוט, ב-2013 הם שינו את זה לאקסל דאטה מודל, ב-2010 זה היה תוסף, גם ההרגשה הייתה כזאת, הוא היה כזה, התנהג כמו גוף זר, ב-2013 הוא ממש מתחת למכסה מנוע של אקסל, זה בעצם אנשי ה-DBA פה יבינו מה אני מדבר, אחרים אולי זה יהיה להם סינית, זה בעצם SSAS טאבולר, SQL Analysis Services, טאבולר, שזה בעצם מנוע BI לכל דבר, עם מנוע דחיסת נתונים שנקרא Vertipack או X-Velocity, בטכנולוגיית column-based, זאת אומרת, בעברית זה מנוע דחיסת נתונים מאוד מאוד חזק, שהוא בעצם גם קובייה. מן הסתם הוא יכול להחזיק עשרות ומאות מיליוני רשומות. האמת שכמות הרשומות היא פחות קריטית מאשר כמות העמודות, בגלל איך שהמודל הזה עובד. ובעצם יש לו פה, ניתן ממש לבנות, אתם רואים פה בצד ימי למטה את הציור הסכמה, זה ממש כמו שאנחנו רואים בסכמה של SQL, ניתן ממש לבנות, למשוך לשם כמה טבלאות ממקורות שונים, תכף אנחנו נעשה את זה, ולבנות ביניהם קשרים. לא סתם רשמתי פה The Death of VLOOKUP, אנחנו יודעים על הרבה אנשי אקסל שבונים אקסלים מאוד מאוד כבדים, שבהם יש טבלת מחירות ועם VLOOKUP למקט, למצוא את השם שלו ועוד VLOOKUP ללקוח, ונהיים לנו אקסלים מטורפים, אנחנו הרבה פעמים באים ללקוחות, ופשוט אקסלים שלא זזים, אז זה בעצם הדור החדש, במקום VLOOKUP אנחנו בונים ריליישנשיפ, תכף נראה איזה פשוט זה. ובאקסל דאטה מודל יש גם שפה שנקראת DAX, שזה קיצור של Data Expression, שזה בעצם שפה שהיא כמו MDX, רק שהיא בנו אותה מראש לאנשים פחות טכניים, היא קצת מזכירה אקסל בחלק מהמקומות, ואנחנו תכף נראה דוגמה. בואו נראה, כן, הוא בדיוק מסיים. עכשיו טוען אותו ל... בזמן שהוא טוען, בעצם מה שהייתי רוצה לעשות, לא, לא נותן לי עכשיו. בינתיים אפתח פה את אחד המודלים ויראה לכם איך דאטה מודל נראה. אז בעצם, איך אני ניגש לדאטה מודל? באקסל 2013 גרסת פרו פלוס, בסוף אני אעשה סדר בגרסאות. יש לנו בעצם את התוסף פאור פיבוט. אם הוא לא מופיע לכם, אתם יכולים למצוא אותו על ידי זה שתלכו בחלון לשוני דיבלופר, תלכו ל-com add-ins ותוודאו שהוא פה checked. והוא פשוט יופיע לכם כמו שהפאור קווירי יופיע, כשהפאור פיבוט ב-2013 הוא לא תוסף חינמי, הוא בא בילדין. בתוך החלון הזה יש לנו כפתור שנקרא manage, שבעצם מוביל אותנו לדאטה מודל. פה אנחנו רואים את כל הטבלאות של הדאטה מודל, מה שיותר מעניין אותנו בעצם זה לראות את הסכמה view.
ובעצם כל הטבלאות שיש לנו פה, ועוד שנייה אנחנו נראה אותן, הן בעצם טבלאות שניתנו דרך הפאור קווירי, או גם אפשר לטעון אותן ישירות, אבל עדיף מהפאור קווירי, כי הוא הרבה יותר חזק, ויצרו ביניהם קשרים. כשאני עומד על אחד הקשרים, הוא מראה לי בעצם בין איזה שדות נוצר הקשר. במקרה הזה, טבלת המחירות יש שדה שנקרא reporting date, והוא מחובר לשדה date וטבלת dim dates. ממש ניתן לבנות פה קובייה לכל דבר, לתחקור וניתוח נתונים. זהו, 2.2 מיליון רשומות ניתנו, ועכשיו תראו, למרות שזה אקסל, תראו את ההבדל הגדול בין, בין אקסל לאקסל החדש. זאתי הטבלה שלי, בצד שמאל למטה אתם יכולים לראות פה 2.2 מיליון רשומות. בואו נעשה דבר פשוט כמו למשל למיין את הטבלה הזאת. הופ, סיימתי. בואו נראה עכשיו descending. סיימתי. 2.2 מיליון רשומות, לא יודע אם מישהו ניסה פעם לעבוד עם מיליון, עם מיליון רשומות באקסל, כל הקובץ נתקע, אז זה כבר הבדל אחד שאתם רואים. טוב, הדבר הבא שאנחנו נעשה פה, זה נטען בעצם עוד איזושהי טבלה מקשרת. נגיד, יש לנו פה טבלת מחירות, אבל אנחנו רואים שהמוצר, יש לנו רק את הקי שלו. אנחנו רוצים עוד פרטים על המוצר. אז אנחנו נלך עוד פעם לפאור קווירי, לפרום דאטאבייס, לאקסס. דרך אגב, יש לנו פה דרך קיצור, יש פה משהו שנקרא recent sources, שכבר אוטומטית יודע שהלכתי כבר לקונטוסו, מחבר אותי לשם עוד פעם מחדש, ועכשיו בואו נלך רגע לטעון את טבלת המוצרים. אז הנה, דים פרודקט. אוקיי, זו טבלת המוצרים שלי. מה שאני בעצם רוצה לעשות עכשיו, זה להראות לכם את היכולות המדהימות של PowerView, ולהציג את הנתונים על מפה. לכל מוצר יש יצרן. אני רוצה להציג את הנתונים על המפה לפי היצרן, אבל אין לי פה את ה... את הכתובת של היצרן, זה נמצא בכלל בטבלה אחרת ששלחו לי מהכספים, אז מה אני עושה עם הדבר הזה? אז זה פשוט מאוד. טבלה שנקראת Dim Product, אני אטען אותה פה רק לזיכרון כרגע, Only Create Connection, היא תופיע לי פה בצד ימין, תכף תראו אותה ליד ה-Fact Sales, Dim Product. עכשיו אני אלך לטבלת מיפוי הזאת שיש לי בקובץ אקסל, From File, From Excel, הנה הטבלה הזאת, בואו נראה איך היא נראית. שלחו לי מהכספים טבלה עם כל יצרן והכתובת שלו בעולם, נקרא לזה ככה main addresses, וגם אותו ניתן רק לזיכרון. עוד לא עשיתי איתו כלום. עכשיו יש לי את השני אלה. במקום לעשות VLOOKUP כמו פעם, יש לי עוד דרך. אני יכול לעשות join, מה שהרבה חבר'ה מכירים מ-SQL. פה קוראים לזה משום ה-merge, אבל אני אסלח למייקרוסופט. אני לוחץ על הכפתור של merge, ואז הוא יגיד לי, מה, איזה טבלאות אתה רוצה לעשות להם merge? אז אני אומר, תקשיב, מצד אחד אני רוצה את ה-dim products, ומצד שני אני רוצה את הטבלה הזאת של ה-addresses. עכשיו שימו לב לקטע המדהים, הטבלה העליונה מגיעה מ-access בכלל. או מ-SQL או מכל דבר אחר, והטבלה התחתונה מגיעה מ-Excel. אבל עדיין לחבר ביניהם זה יותר פשוט מאי פעם. הוא שואל אותי באיזה עמודות אתה רוצה לעשות את ה-Join, באיזה עמודות הם עמודות הקשר, מה שפעם היינו עושים VLOOKUP. אז אני אומר לו, פה זה ה-Manufacture ופה זה ה-Manufacture, ופה למטה הוא אומר לי, תקשיב, 1690 התאמות מצאתי מתוך ה-1690, אז אני רגוע. אני יודע שלא איבדתי רשומות, כי לכל ה-Manufactures יש מיפוי. אני לוחץ OK והוא פותח לי בעצם query חדשה. אני אקרא לקווירי הזאת Dim Products with City, נגיד. והטבלה החדשה של ה-addresses הופיע לי פה בצד ימין בתור טבלת join. אני לוחץ פה על הכפתור הזה שעושה לי expand. אוקיי, ואז אני אומר לו, את המנופקצ'ר אני לא צריך כבר, כי יש לי אותו כבר בטבלה המקורית, אבל תביא לי את האדרס. ואפלא ופלא, הופיע לנו העיר של הספק. בואו נשנה עכשיו את השם של העמודה, כי הפרפיקס הזה של New Column קצת מעצבן אותי, אז נחליף אותה לאדרס. שימו לב שוב פעם שהכל מוקלט.
דרך אגב, יש לי אפשרות לערוך את הסקריפט הזה למשתמשים מתקדמים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל באופן עקרוני, אם אני הולך פה ל-View ול-Advanced Editor, אני יכול ממש לראות את כל הסקריפט שנכתב מאחורי הקלעים, מי שמכיר קצת VBA, זה קצת מזכיר את זה שעשינו כאילו הקלטה, ומאחורי הקלעים נכתב לנו הסקריפט. זהו, אז ברגע שיש לי את האדרס, אני יכול כבר לטעון את זה לתוך הדאטה מודל. הפעם אני אגיד לו, זאת אומרת, שתי השאילתות האלה בעצם היו רק שאילתות ביניים, אני בכלל לא טוען אותן, ואת הטבלה החדשה שבעצם מכילה גם את הכתובת של הספק, הכנסתי לתוך הדאטה מודל. אפילו שכל אחד מהם הגיע ממקום אחר, יש לנו פה את כל הנתונים. מה שנשאר לי עכשיו, בעצם כדי להתחיל לבנות מודלים, זה בעצם לקשר ביניהם. מה שפעם היה לי, הייתי צריך לעשות ולוקאפ, היום שימו לב כמה זה קל, אני תופס את הפרודקט קי עם העכבר, ופשוט גורר אותו לתוך הפרודקט קי. עשו את זה הכי קל בעולם, דרג אנד דרופ. ונוצר לי פה, עוד שנייה תראו, ריליישנשיפ, בין הפרודקט קי פה לפרודקט קי פה, במקום כל הבלגן של ולוקאפ. עכשיו מה שנשאר לי לעשות, זה רק ליצור איזשהו דוח או איזשהו פיבוט על זה. אז בואו נראה. נלך נבנה, נתחיל מפיבוט פשוט. אני יוצר פיבוט כמו שאתם מכירים, פיבוט רגיל באקסל. ההבדל היחיד זה שאני אומר לו, אני רוצה להתחבר, לעשות את הפיבוט הזה על בסיס איזשהו external data source. וה-external data source הזה זה בעצם הדאטה מודל שלי, נמצא פה. זה הכל. נוצר לי הפיבוט הריק. נחליף את זה שיהיה מקליט. אוקיי. נוצר לי פה הפיבוט הריק, ועכשיו כל מה שנשאר לי לעשות, זה לקחת, לגרור את האדרס, וכאן לשים את הטוטל מחירות. ועכשיו נכנס הנושא של דאקס. אחרי שבנינו את הדאטה מודל, את הקוביה, אנחנו יכולים לבנות על זה פונקציות. פונקציות מאוד מאוד מתוחכמות, אבל גם פונקציות פשוטות. בחלון של הפאור פיבוט יש דבר שנקרא Calculated Fields, שפה אני יכול בעצם לבנות שדות מחושבים, אבל מאוד מאוד מתוחכמים. במקרה הזה נעשה שדה פשוט, אנחנו רוצים את סך הכל המחירות. אז נקרא לשדה Total Sales, ונגיד לו, החישוב לזה זה סם של הטבלה שנקראת Fact Sales, Sales Amount. נעשה צ'ק פורמולה, נראה שיש לי פה בודק פורמולה. אני אחרי זה אסביר איפה לומדים דאקס וכל הדברים האלה, אבל כרגע באמת זה איזושהי שאילתה פשוטה שעושה פשוט סם. אז זה נקרא Total Sales, הצבתי את זה עם 0 ספרות אחרי הנקודה, מפריד אלפים, לוחץ OK, וזה מופיע לי בפיבוט. וככה קיבלתי בעצם סך הכל מכירות לפי ערים בעולם. עכשיו, בוא נגיד שאני רוצה לעשות את זה יותר מעניין. פה נכנס Power View. Power View בעצם הרכיב הבא, נחזור לשקף הזה, עד עכשיו עברנו על Power Query, שהוא כבר חבר שלנו, טענו בו נתונים גם מ-Access, גם מ-Excel, ראינו שאפשר מ-SQL, מעוד כל מיני מקומות, אחר כך טענו את זה לתוך הדאטה מודל ויצרנו קשרים בין הטבלאות, ועכשיו הגענו לנושא של Data Visualization, בתור התחלה בנינו פיבוט פשוט, תכף נראה איך משפצרים אותו, ועכשיו נסתכל רגע על Power View. PowerView זה בעצם אובייקט שהגיע לנו מ-SSRS, מי שמכיר, ובעצם באקסל 2013, גרסת Pro Plus, הוא נמצא built-in מתחת למכסה מנוע. היתרון שלו זה שהוא בעצם, הוא ממש קל, ניתן לבנות איתו ממש בקלות דשבורדים. שימו לב, ברגע שאני פותח פה את השדות, אתם רואים שליד השדה אדרס בצד שמאל שלו, מופיע לי כזה כדור הארץ. זה אומר שהאקסל זיהה שהשדה הזה הוא שדה גאו. הוא שדה שניתן לשים אותו על מפה. עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות כדי לבנות דשבורד בפאורוויו זה לגרור את השדות שאני רוצה לאזור הפילדס פה. הוא כבר לבד יבין מה לעשות איתם, ברוב המקרים. אז גררתי את השדה אדרס. אנחנו רואים פה את כל הכתובות. והדבר הבא שאני צריך לגרור זה את ה-Total Sales. הנה Total Sales. אז יש לנו טבלה, אבל אנחנו רוצים את זה על מפה. אז פה בצד שמאל למעלה, בריבון של PowerView שנוצר כשיצרנו את זה, יש כל מיני דרכי ויזואליזציה. ניתן למשל להפוך את זה ל-Column Chart מאוד יפה. עכשיו שימו לב שהאובייקט הזה הוא אובייקט Canvas.
זאת אומרת, אין לו את כל המגבלות של אקסל עם התאים, אפשר פשוט לקחת אותו ולגרור אותו ולהגיד, אוקיי, אני רוצה שהוא יהיה בגודל כזה, איזה יופי, אני רוצה לסדר אותו, למיין אותו, פרטו כזה, יפה. ועכשיו אני רוצה להפוך אותו למפה. לחצתי פה על מפה למעלה, והפאוז ויו כבר באופן אוטומטי מזהה איפה בעולם נמצאים המקומות האלה, וגם ממרכז לי את המפה לפי זה, ובעצם גודל העיגול הוא בעצם הגודל היחסי של המחירות. כשאני עומד על אחד העיגולים, אני רואה בווירג'יניה, בארלינגטון וירג'יניה, מכרו מיליארד דולר. עכשיו, אם אני רוצה לעשות את זה קצת יותר מעניין, אני יכול להוסיף צבעים. זאת אומרת, נגיד אני רוצה לקחת פה איזשהו, בוא נראה, קלאס. אני גורר את זה לאזור הקלר, ובעצם כל אחד מהעיגולים האלה הפך להיות פייצ'ארט. הוא לא רק מראה לי כמה מחירות באופן יחסי יש באזור הזה בארצות הברית, הוא גם מראה לי את ההתפלגות שלהם בין רגולר, דלוקס ואקונומי. ואני יכול ללחוץ פה על הלג'נד ברגולר, ואני רואה איפה, תוך שנייה בעין, אני רואה איפה יש לי את אחוז המחירות רגולר הכי גבוה בכל ארצות הברית. ככה בשנייה בנינו דשבורד, אני יכול להגדיל אותו ככה יפה, להוסיף פה איזה כותרת, Sales by Geo, by City נגיד. הכל טוב ויפה, יש לי דשבורד. הדבר הבא, פאור מאפ, אני תכף אראה דוגמה שלו. ולפני שאני ממשיך, אני רוצה לעבור איתכם על כמה דוגמאות מוכנות, כי בכל זאת הדוגמה שאנחנו עשינו היא ככה דוגמה מהירה. אבל הדוגמה הראשונה שלי זה הדוגמה שהראיתי לכם בהתחלה. שימו לב, אין פה לא פאור ויו ולא פאור מאפ בדוגמה הזאת, זה פרופר אקסל. יש פה גרפים שפשוט באקסל 2013 רמת העיצוב שלהם מאוד מאוד עלתה, ותראו איך בשניות אני יכול להפוך את הגרף למדהים, לשנות חלקת צבעים. דבר הנוסף זה סלייסרים, לחצני פילטור, שזה ממש כמו שראיתם קודם, אני יכול לגרור, להוסיף סלייסר, של אחד מה... בואו נעשה רגע דוגמה עם הדשבורד שלנו. נגיד אותו מקרה שבנינו פה את המחירות לפי גאו, בואו נגיד שאנחנו רוצים להוסיף לדבר... בואו נעצב את זה טיפה יותר יפה. בואו נגיד שאני רוצה להוסיף לדבר הזה בורר של קלאס, מה שראינו קודם. אני פשוט הולך לאינסרט, סלייסר, ובאופן אוטומטי הוא כבר, אני בחרתי את ה-class name, בוא נסדר אותו, בוא נתאים אותו שיהיה ככה בצבע דומה לזה, וזה כבר מגיב. אני מפלטר דלוקס, אני מפלטר אקונומי. אוקיי? דבר נוסף שאני יכול לעשות זה להשתמש בדברים מוכרים של קצת כמו conditional formatting. אני יכול לבוא ולהגיד, בוא נצבע לי את כל השדה של המחירות, באופן יחסי, זאת אומרת, תראה לי את החזקים ואת החלשים. אוקיי. דבר נוסף שיש בדוגמה הזאת, שימו לב, זה עדיין אקסל, יש אובייקט חדש באקסל 2013 שנקרא טיימליין. זה אובייקט שהוא יודע בעצם להקשיב למימד הזמן, ואפשר לברור בו למעלה קודם כל, האם אני רוצה לפלטר שנים, חודשים, רבעונים או ימים. וממש אפשר לגרור אותו בהתאם לתקופה שאנחנו רוצים לפלטר אותה. אם זה רבעונים, אם זה חודשים, אתם רואים, וכל הדשבורד מתעדכן בהתאם. עכשיו, עוד תכונה של הסלייסרים שלא דיברנו עליה, זה שאם אני נגיד מסתכל עכשיו על הדשבורד הזה, ואני רוצה לפלטר, אני רוצה למצוא איזשהו סניף מסוים. עכשיו, יש פה מלא סניפים. אז כדי לפלטר את זה, אני יכול להתחיל מהאזור. אני בוחר פה נגיד מרחב דרום. מה שקרה, מעבר לזה שכל הדבר הזה התפלטר לפי מרחב דרום, אני רואה שעלו לי פה למעלה רק הסניפים שקשורים למרחב דרום. זאת אומרת, הסלייסרים הם מקשיבים אחד לשני,
אם בפילטר קונטקסט שכרגע אנחנו מסתכלים עליו, יש רק את מרחב דרום, הוא יודע אוטומטית להציג לי בשאר הסלייסרים רק את הדברים הרלוונטיים, להציף אותם למעלה. זה כלי תחקור מדהים. יכולת נוספת שיש לפאור ויו, אז מה שהראיתי לכם בהתחלה, זה שבאמת יש את האפשרות לקחת איזשהו סלייד, לקחת איזשהו גרף, לעשות בו ממש drill down, אחורה וקדימה, לגעת באחד הלג'נדים, זה ממש הרגשה של BI אמיתי כזה, כאילו זה לא, ממש לא מרגיש אקסל. וניתן להוסיף לזה גם פילטורים. זאת אומרת, ניתן לבוא ולהגיד, תן לי רק כמות מחירות שהיא מעל 12. ממש להזיז את זה עימד, והדשבורד הזה מתפלטר. אז באמת, בכל הנושא הזה של אובייקטים של תצוגה, יש שיפור ממש עצום, המון המון דברים חדשים נוספו. טוב, פאור מאפ אני עדיין חייב לכם. זהו, פה אתם רואים עוד איזה שהם דוגמאות, איך בעצם משתמשים בכל מיני טריקים של עיצוב מותנה, להראות איזשהו חיווי גרפי על אחוז שינוי מול שנה שעברה. ובאמת, הנראות, אתם רואים פה, הטאבים, זה נראה ממש כמו מין אפליקציה כזאת, והכל באקסל. היכולות ניתוח פה הן באמת מאוד מאוד גבוהות. אז נמשיך למה שקראנו לו אקסל דשבורד, זה בעצם, אמרנו, יש שלושה, אפשר להגיד, סוגים של אובייקטים גרפיים שניתן לממש באמצעותם את המודלים. הראשון זה בעצם היה פאור ויו, השני זה פאור מאפ, שתכף נראה אותו, נראה דוגמה ממנו. והשלישי, אנחנו קוראים לו אקסל דשבורד או סופר אקסל, זה בעצם שימוש בדברים שחלקם היו קיימים באקסל לפני וחלקם חדשים והשתפרו, דברים כמו סלייסרים, טיימליינס, ספארקליינס, קונדישנל פורמטינג, קיוב פורמולז, כדי לבנות דשבורדים. אתם רואים פה עוד איזושהי דוגמה, דשבורדים מאוד מאוד יפים ברמה שלדעתי מתעלה גם על קליק ויו ועל מתחרים אחרים. פאוור ויו, דיברנו על זה, קנבס, יכולת להציג נתונים על מפה, יכולת אינטראקטיבית לגעת בדשבורד אחד, והדשבורד השני שקשור אליו מתפלטר, הוא באמת מאוד מאוד מתאים, אם אתם בתור אקסל סופר יוזרס, או אפילו BA פרופשיונלס ו-DBA, יצרתם איזשהו סולושן, אתם יכולים לתת למנהלים את המסך הרק הזה של פאוור ויו, ואפשר ממש לסרטט עליו דשבורדים בקלות. והאחרון, האובייקט האחרון בהקשר הזה זה פאוור מאפ. בואו ננסה רגע לפתוח אותו. חושב שזה. זה באמת כלי מאוד מאוד מרשים. אנחנו מגיעים אליו עוד פעם דרך insert ו-power map, ובמקרה הזה הכנתי פשוט מבעוד מועד איזשהו דשבורד שמראה את הקשר בין כמות מכוניות בערים נבחרות לבין זיהום אוויר. אז עכשיו נפתח את זה, ובאמת זה מייקרוסופט בנו אותו באמת בשביל השואו, ואפשר ממש לעשות כזה מין סיור וירטואלי, אפשר להקליט, אתם רואים, ממש לעשות סצנות, אפשר להצמיד תמונות, אפשר לעשות מין כזה 360. במקרה הזה לקחנו שני מדדים, אחד מיוצג על ידי המפות חום והשני על ידי הגרף עמודות, וממש בדרג אנד דרופ אפשר ליצור סולושנס. הדבר האחרון בסט הכלים זה בעצם Power BI. אמרנו Power BI, מעבר לזה שהוא איזשהו שם מאגד לכל הכלים החדשים האלה שנוספו לאקסל, הוא גם שם לתשתית הענן של מייקרוסופט. בעצם כל הדברים האלה ניתן לגשת אליהם דרך הבראוזר. הכנתי פה דוגמה של דשבורד שבנינו, שמנתח את תוצאות המונדיאל לאורך כל השנים. אתם רואים פה איזשהו דשבורד, שבו אנחנו רואים כמובן ברזיל מקום ראשון, כמות ניצחונות, תיקו והפסידים לאורך השנים. אם אני נוגע פה, אני רואה פה את הכל מפולטר, אני רואה פה את ברזיל, אתה צריך ללכת קצת החוצה.
אפשר לראות את הקבוצות עם הכי הרבה הפסדים. או דשבורד רגיל באקסל. ניתן לעבוד עם זה ממש רגיל, ניתן גם לתת ליוזר עם גישה read-only, זה פותר הרבה בעיות, שלא יחרבשו את הדאטה, שלא כולם חייבים לקנות אקסל, ניתן לגשת לזה גם דרך הטאבלט, ובקרוב גם מייקרוסופט מוציאים, יש כבר לווינדוס 8, בקרוב יהיה גם לאייפד ואייפון. ומעבר ליכולת לצפות בווב, יש יכולת של scheduled refresh, זאת אומרת, להגדיר שפעם ביום בשעה 5, המודל מתרפרש מול הדאטה סורסים, אם הם ב-SQL Server, אם הם ב-Access, בקבצים, יש פתרון להכל. גישת מובייל, מוניטורינג על יוזייג' ל-IT פרופשיונל, זה חשוב לדעת באיזה דשבורדים משתמשים ובאיזה לא, כדי לא לגזול סתם משאבים. ודבר אחרון זה נושא של Q&A, שבגלל חוסר זמן אני לא אראה אותו פה, אבל תחפשו מייקרוסופט Natural Language, Q&A, זה מנוע שאלות ותשובות מדהים שמייקרוסופט פיתחו, שעל בסיס אותו דאטה מודל שאתם בניתם, על ידי הגדרה של מילים נרדפות, ניתן ממש לעשות חיפוש לשאלות עסקיות. למשל, How many bikes did I sell last year? ואתה מקבל תשובה, ואז אתה מוסיף לשאלה by city, אתה מקבל ממש גרף שמראה לפי, זאת אומרת, ממש תשובה לכל שאלה בגרפים, שווה הסתכלות. זה בעצם הפיצ'רים העיקריים של Power BI. זהו, זה בגדול סקירה קצרה של הכלים, מפאת חוסר הזמן, תכף אני אתן זמן לשאלות, מי שירצה. רק לפני זה נעשה סדר בדברים. קודם כל, איזה גרסת אקסל אתם צריכים בשביל לעבוד עם כל הכלים המדהימים האלה? אז הגרסה היחידה שבה כל הכלים שדיברנו עליהם עובדים, ועובדים בצורה הטובה ביותר, היא גרסה שנקראת אופיס 365 פרו פלוס, או אופיס 2013 פרו פלוס, שאפשר לקנות אותה דרך הרישוי ענן של מייקרוסופט. היא אגב, היא גרסה דסקטופית לכל דבר, זאת הגרסה שגם מותקנת אצלי במחשב, אתם יכולים לראות שהיא גרסה דסקטופית לכל דבר, ככה זה נראה, מייקרוסופט אופיס 365 פרו פלוס. הסיבה שאנחנו ממליצים, אני ממליץ עליה, זה בגלל שקודם כל ב-home and business ובפרופשיונל אין בכלל את הפיצ'רים של ה-BI, זאת אומרת לא ניתן לעבוד איתם. בפרופשיונל פלוס הוא כולל את הפיצ'רים של ה-BI, אבל הוא, בגלל שהוא מוצר דסקטופי, הוא מתעדכן פעם בחצי שנה או מתי שיוצא סרוויס פק. לעומת זאת, המוצר הענני, מייקרוסופט יש להם גישה שנקראת Cloud First. המוצר הענני מתעדכן ממש כמעט אחת לחודש, כל הזמן יש תיקוני באגים באונליין, פיצ'רים וכו', ואני יכול להגיד מניסיון, אנחנו עובדים המון עם כל הגרסאות, וזאת היא הגרסה הכי יציבה לאורך זמן. אז זה לגבי סדר בגרסאות. שמתי פה איזשהו שקף של What's Next, אם זה מעניין אתכם, או מעניין אתכם להראות את זה לאנשים בארגון שלכם, שזה אולי יעניין אותם, להתחיל לעבוד עם הכלים החדשים, וזה באמת מהפכה. אני חושב שהדבר העיקרי שמייקרוסופט נכשלה פה זה לשווק את זה, כי הכלים הם מדהימים. זה עצם זה שלא כולם מכירים את זה, זה הכישלון הגדול נכון לעכשיו, למרות שהם גם עכשיו מטפלים בזה. אז קודם כל, get the latest version of Excel, תעדכנו את האקסל, יש פה לינק לדאונלוד של התוסף של Power Query, אפשר פשוט לכתוב בגוגל, download Power Query Add-in, לינק לפאוור מאפ. שמתי פה שני לינקים לשני ספרים שאני חושב שהם מומלצים, מכיר אישית את הכותבים והם מצוינים. הראשון נקרא Microsoft Building Models with Power Pivot, זה Excel 2013, והשני נקרא DAX Formulas. מי שירצה אני יכול לשלוח את זה אחר כך. והדבר האחרון, Join the Israeli Power Excel Group, אנחנו הקמנו קבוצה שבעצם מאגדת את כל האנשים שמתעניינים בתחום הזה של Power BI, של הכלים החדשים באקסל. שם אפשר להחליף רעיונות, אנחנו נקיים גם מפגש, כמובן הכל חינמי בהתנדבות, אנחנו נקיים מפגש שאגב מייקרוסופט הסכימו לארח אותו עוד איזה חודש, והמטרה באמת היא לשתף ידע. אז זה לגבי מה אפשר לעשות עם זה מחר בבוקר. זהו, אם יש שאלות אתם יכולים לכתוב אותן בצ'אט,
ואני אשמח לענות. תודה רבה. תודה רבה, עידן. אני מאוד נהניתי, הייתה הרצאה מדהימה. אני אפילו לא זכרתי שיש באקסל כאלו אפשרויות. תודה. בכיתי בעבודה שאני רוצה טבלו, עכשיו אני כבר לא רוצה טבלו. מספיק לי אקסל. לגמרי. היתרון הכי גדול של זה, זה שזה כבר נמצא אצלך במחשב. זאת אומרת, החברה שאתה עובד בה, שאת עובדת בה, במוקדם או במאוחר היא תשדרג את האקסל. אז אין צורך לקנות תוכנה חדשה, הכל נמצא ממש פה. רק צריך פשוט לדעת להשתמש בזה. נכון. עתיד עם אפ ממש מגניב. כן. יש לי מישהו שאלות? מישהו עם שאלות? אין שאלות. אני מקווה שתכתבו שנהניתם לפחות, שאנחנו נרגיש שהייתם פה. טוב, אז אנחנו, אם סיימת, אז אנחנו נסיים בזה. הקלטה יהיה עוד איזה שעה, שעתיים בסייט, אתם תקבלו אותה במייל מחר, ואני אשמח אם תשלחו את זה לחברים שלכם שלא יצטרפו, ותגידו להם שהם פספסו הרצאה מדהימה. טוב, תודה רבה, עידן. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תבואו עוד חודש, יהיה לנו עוד הרצאות מעניינות. תתעדכנו בסייט globalhebrew.org ונתראה. ביי ביי.